נאשם, אם אני נאשם, וככה אני מנסה לבחון מה איזושהי שיטה עדיפה בעיניי, הייתי מעדיף שישבו שלושה שופטים שיודעים לנקות את תפיסות העולם שהם באו מהבית ולנקות את המת... אתה יודע, כל מיני שיקולים... שזה המקצוע שלהם. שזה המקצוע שלהם. יש כאן מקצועיות נטו. אני מסכים. שהם יכריעו האם יש, האם זה קרוב לוודאי שביצע את העבירה או לא. שומעים שם אנשים, אתה יודע שבסוף יש להם אינטואיציות ותחושות, אני לא רוצה שיחריעו בגורל שלי לסמך אינטואיציה מסכים ותחושה. מסכים איתך לגמרי. כן. אני מסכים איתך, אני אגיד לך למה, אני אלך עם זה בפסיכולוגיה קצת יותר לעומק. כששופט צריך לנטרל את הרעשי רקע, ואף אחד לא יכול לשלוט היום בתקשורת. אף אחד לא יכול לשלוט בתקשורת. הכל קורה, כי תקשורת זה לא רק זה, זה גם טוקבקיסטים, וזה גם רוח ציבורית, וכן הלאה וכן הלאה. וכששופט צריך לבוא למשפט ולהכריע, הוא צריך לדעת במקצוע שלו לנטרל את הרעשי רקע, אפילו לא להקשיב לאשתו מה היא חושבת או מה היא קראה, וזה דבר שהוא לא פשוט, זה כמו המתחרה שבא לתחרות, זה המקצוע שלו, אז הוא נכנס לאיזשהו זון, הוא שם אוזניות, הוא נכנס לתוך הזון של עצמו, הוא מדמיין מה הוא יעשה, זאת אומרת, כי זה המקצוע שלו. עכשיו לקחת את שושנה ואת משה, שזה פעם ראשונה שלהם, והכריחו אותם גם דרך אגב באמריקה, מכריחים אותם. כן. כאילו זה כמו... כמו מילואים. כמו מילואים, כן, מילואים שאתה חייב לעשות. כן. כאילו מה עכשיו, וזה, מהם אתה תקבל את התשובה היותר נכונה? לא יודע. נכון. אתה יודע, גם כל אחד בא עם איזשהו שק כזה מהבית, ערכים שהוא גדל, מה אני חושב. כן. יום אחד כזה הרביץ לי, הייתי קורבן בעצמי לסיטואציה כזאת. בדיוק. אז שופט אמור לדעת לנטרל את זה. אם הוא שחור, אם הוא לבן, מה עשה, מה עשו לו. אגב, חבר המושבעים זה הליך בפני עצמו, גם לבחור אותם. אבל אתן לך דוגמה לתקשורת ונטרול רעשי רקע. דיברנו על זה מקודם שאני מייצג את תום ואלימלך קשתי. כן. באחת מה... נראה לי הזוי, האירוע הזה. כן, אותו מקרה של מלך הודח בעקבותיו מהאח הגדול. אגב, האירוע הזה קרה עוד הרבה לפני שהוא נכנס לאח הגדול. גם האח הגדול ידעו על האירוע הזה. ברור, התפוצץ אחר כך. הבטיחו גם שהם יגנו עליו במידה וזה התפוצץ, בסוף הם העדיפו את החסויות על פני זה. הם הבטיחו. הם ידעו, יגנו, מה משנה. עכשיו מתנהל הליך משפטי נגד תום ואלימלך קשתי, והתביעה מתנהלת עם התיק הזה כאילו תיק דגל של התביעה, תיק רצח, כי היא יודעת שיש מצלמות מחוץ לאולם, ברגע שהתיק הזה נגמר, בום. או שהתביעה יוצאת גדולה, שהיא קיבלה את מה שהיא רוצה, או שהיא יוצאת כזאת קטנה מהסיפור הזה. וזה, אתה פשוט רואה שזה, זה, זה, זה שיקול מרכזי בקבלת ההחלטות שלהם. ואנחנו יושבים בשביל... התקשורת. התקשורת, ואנחנו יושבים לשופט. פשוט אומר להם, חבר'ה, תשחררו ממה שיש בחוץ. מה קורה איתכם? אומר להם, אנחנו סוגרים בעסקאות 50 תיקים כאלה ביום. למה פה אתם מתעקשים? כי זה תום ואלימי, החקשתי, כי יש תקשורת בחוץ, התנערו מזה. אני יושב בשקט, השופט אומר להם מה שאני אמרתי להם לפני רגע. אנחנו רואים שהם ממשיכים בדרכם, ואז השופט מסתכל עליו, אתה יודע מה בהם? שעשו מה שהם רוצים, אני בסוף קובע את הדין. תתענו, קדימה, תתענו. וזה הבדל בין מישהו שמושפע מהתקשורת, נכון. ומושפע, זה לבין שופט שזה המקצוע שלו, והוא יודע לנקות את הרעשים האלה, וכזה בן אדם הייתי רוצה שישפור. לגמרי, תאר לך עכשיו היה חבר מושבעים בעניין, ומישהי שחושבת שתום הוא יפיוף, אז היא קצת, יש לה נטייה להגיד ככה, ומישהו אחר שהוא היה ילד פחות יפה או מקובל בכיתה, ומישהו שקצת דומה לתום נתן לו איזה כפה, אפילו הוא לא צריך להגיד את זה בפנים, זה בא לו מהתחושה. בן אדם המבוגר הזדהה עם השומר. כן, לך תצא מזה, איך אפשר לעשות ככה? וזה לוקח אותי דווקא לתיק רומן זדורוב, שאני נורא ככה סקרן לגביו, ואני אומר עוד פעם, הבאתי אתכם ככה כמו חברים, כאילו מקצוענים, אבל לדבר חופשי גם על דברים שהם זה. תיק רומן זדורוב, מה בא לכם להגיד לי עליו? תראה, אני אגיד לך מה, אני משתדל להימנע מלהביע דעה בדברים שאני לא שולט בהם ולא בקיא בהם. אני כמו רוב הציבור ניזון ממה שאני שומע, תוכנית כזאת, תוכנית אחרת, כתבה פה, כתבה אחרת. אני כן יכול לומר לך ש לתקשורת יש חלק משמעותי במה שקורה סביב הפסטיבל הזה של רומן זדורוב. ואני חושב שהתקשורת מגויסת כאן לטובתו. אני חושב שיש אנשים שיושבים בכלא על הרבה פחות ממה שיש נגד רומן זדורוב. וואה. אני חושב שהרבה מאוד שופטים בחנו את התיק שלו מכל מיני כיוונים. אני חושב שהשופטים שהרשיעו אותו מבינים שיש לחץ ציבורי בחוץ לזכות אותו, ובכל זאת הרשיעו אותו. זה הדעת מיעוט. הייתה דעת מיעוט שם היה הדעת מיעוט גם בעניין שלו. מי זה הדעת מיעוט? נכון.
אחד מתוך ארבעה, נכון? כן, שופט מאוד מוערך. מאוד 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 מוערך. אגב, גם זה שזיקה אותו כתב שהוא כפסע מהרשעה. אגב, הוא לא אמר שהוא זכאי לטענתו, הוא אמר שיש ספק, נכון? אני זוכר שדיברנו על זה בהתחלה. בדיוק, מה שהסברתם. יחד עם כל מה שאמרתי עכשיו, אני חוזר ואומר, אני לא מכיר את המארג הראייתי בתיק. מי שמייצג אותו היום ומי שייצגו אותו בעבר אלו עורכי דין מצוינים ומדהימים שאני בטוח שהם עושים את הכי טוב שהם יכולים. ומה שנותר לי לקוות זה באמת שיהיה איתו צדק, כי המחשבה שיש בן אדם שישב בכלא מאסר עולם על דבר שהוא לא ביצע, אני חושב שזה מחשבה שהיא בלתי נסבלת, בלתי מתקבלת על הדעת, והיא קשה. אגב, אפרופו, אני יכול לומר לך שכסנגור, כשאני יודע שהלקוח שלי לא עשה את זה, זה תיק שהוא הרבה יותר קשה לי, כי אני מבין שאם אני אחשל פה, ייכנס בן אדם חף מפשע לכלא. וואו. ואם אתה צריך לאמר לפני שאני שומע את האסכולה שלך? אני לא מאמר, אני לא עוסק באימורים. לא? לא, אני לא עוסק, אני מתעסק בראיות. אם אני אקרא את התיק שלו ואת כל הפרוטוקולים שלו, וזה אני יכול לשבת... אתה אומר גם כן, אני רוצה, זאת אומרת, להבין את ה... אני צריך לקבל את התמונה המלאה. יצירת ה... ייצור הפסק דין, זאת אומרת, נכון, התהליך זה מה שמדבר. נכון, התהליך זה מה שמדבר. ותראה, כמו שאני מצפה מהציבור לא לשפוט את הלקוחות שלי, כי הרבה פעמים הציבור, ממה הציבור ניזון? מידיעות אחרונות. הרי גם כל כתבה עומד מאחורי איזשהו אינטרס. יש איזה נרטיב בכל דבר. מנסים להוביל דעת קהל. שמים מוביל את הדעת קהל. בן אדם אחד, שני אנשים שיושבים בעיתון וכותבים כתבה, וזה מה שמנחה את הציבור, וזה מה שהם יודעים. בפועל, המציאות, מה שקורה בתוך בית המשפט, הרבה פעמים היא שונה בתכלית ממה שמציגים לציבור. אז לחשוב שהיום אני יודע אם רומן זדורוב עשה או לא עשה בגלל מה שקראתי בעיתונים או כמה טכניות שראיתי, זה יומרני. לכן אני לא יודע להכריע בנקודה הזאת. אז אל תקשיב לו, אני רוצה לשמוע ממך. אני גם, כפי שאתה בוודאי מבין, לא בקי בריאות ולא קראתי, דבר אחד מדאיג אותי פה, בכל הנושא הזה. מה שאומר לך בהתחלה, צריכים לייצר ספק, ספק קטן. זה כמו, זה בדימוי של סיכה בבלון. סיכה אחת בבלון, חור קטן בבלון, וכל העסק אמור להתפוצץ. זה נקרא מעבר לכל ספק סביר, הרף הראייתי הגבוה. יש פה לכאורה, ועוד פעם, אני באמת ניזון מהתקשורת, ואני במקרה הייתי את התוכנית והעמקתי בה, שהייתה אז בעובדה. צל של ספק? צל של ספק. איך קורא? וכדומה, וכל הנושא הזה של הגודל הנעל וסימני הנעל. יש לכאורה הרבה מאוד ספקות. ואני שואל את עצמי, בצניעות, האם יש פה מינים של אגו לפרקליטות לרדת מעץ מאוד גבוה שהם טיפסו פה? כי הרי, אתה יודע, אם היום רומן זדורוב יצא זכאי, זו רעידת אדמה לפרקליטות. בוודאי. זו רעידת אדמה שזה, כמו שנקרא, יריד את אמות הסיפים שם. כן. והשאלה אם הם מוכנים לזה, או שהם יעשו הכל כדי שזה לא יקרה, מטעמים שהם חיצוניים, מטעמים של אגו ומטעמים של מוניטין, ורק זה מדאיג אותי. אני אגיד לך, בפורמט האמריקאי, תקנו אותי אם אני טועה, הוא היה יוצא זכאי. כי היה פה... תיקח את או-ג'יי סימפסון, אגב, זה מאוד מאוד, דוגמה מאוד מאוד טובה למה שקורה בינינו, הרי בסופו של דבר הוא זוכה בהליך הפלילי, ותרבות הנזיקין. טוב, האיש הזה כתב... לא, אבל אתה מבין את הטירוף עם האיש הזה? הוא כתב, כאילו, הרי היה ברור שהוא רצח אותה ואותו, כאילו, זה היה בבדיחה, זה היה ברור. הוא כתב ספר, כשהוא יצא זכאי, If I did it, קראו לספר ככה, If I did it, this is how I did it. והוא מכר את הספר הזה, והמשפחה לקחה עורך דין כמוך מהצד שלך, לקחה בהתחלה עורך דין כמוהו, והוציא אותו זכאי, לקחה זה, והם הפסידו את כל ההכנסות של הספר, הם הפסידו לטובת המשפחה של האישה. הם הפסידו בנזיקי, כי הרף הנזיקי, זוכר שאמרתי לך 51%, מאזן הסתברויות. פה, הרף הפלילי. זאת אומרת שלפעמים אתה יוצא זכאי, אבל בדין האזרחי אתה מואשם. זה מספיק ראיות כדי... אבל במקרה של זדורוב, ואני אומר שוב, תקנו אותי אם אני טועה, בפורמט האמריקאי הוא היה יוצא זכאי, מכיוון שהיה מספיק בפורמט האמריקאי, בחבר המושבעים, בליימנים, יש מספיק שבן אדם אחד לא מסכים, אז הם תקועים. הדבר המדהים הוא שהפורמט האמריקאי מאוד דומה לכאן. הרף הראייתי הוא מאוד מאוד דומה. זאת אומרת, גם פה, אם יש איזשהו ספק או אלטרנטיבה לאיך היא נרצחה, אז אמורים לזכות אותו. זה גם מה שדנסינגר כתב. שלא ניתן להרשיע אותו פה, יש יותר מדי ספקות. אבל מה שהוא אומר זה נכון, כי גם לצורך העניין, גם אם שופט אחד מזכה,
ברגע שיש רוב של שופטים שמרשיע, אז הוא מורשע. להבדיל מה שאתם אומרים כרגע עם חבר המושבעים, שמספיק שחבר מושבע, אחד מחבר המושבעים טועה. אם אין הסכמה פה אחד. אז זהו, אז ובקטע הזה של הסכמה בפה אחד, אני טוען שתיקים מהסוג הזה של מאסר עולם של רצח, ברגע שיש מיעוט שקובע שהוא זכאי, חייבים לזכות אותו. ההרשעה חייבת לבוא בפה אחד. עכשיו אתה לא תתחמק ואתה תגיד לי מה ההימור שלך עם זדורוב, מה אתה חושב? לפי מה שאתה יודע, כאזרח? כאזרח. הוא ענה לי כעורך דין, ופה נפלתי איתו, הוא לא נתן את ההימור שלו. תקשיב, כי בתוך, כולם אומרים לא יודעים, כמו שדיברנו על הבאמים קודם. וואלה, לא יודע, לא ראיתי, לא יודע. ואנחנו לא יודעים, בין מה שקרה לשנייה אחרי זה, כבר יש מרווח שהכל יכול להיכנס פנימה, וראיות יכולות להשתנות ולהשתבש. אבל יש לכל אחד את הטייק שלו על העניין, כאזרח, ולאו דווקא כמקצוען. אז אני אגיד לך, הוא לא יזוכה, אבל הסיבות שהוא לא יזוכה הן לדעתי סיבות זרות, מהטעם שהפרקליטות תתנגד לזה בכל תוקף ותילחם על זה הטיפה דמה האחרונה, וגם מערכת בתי המשפט, זאת תהיה מכה אדירה בשבילהם אם היום באיזשהו דיון חוזר, בדיוק, באיזשהו דיון חוזר ייפול כל מגדל הקלפים הזה. אז האינטרסים החיצוניים האלה הם אלה שלצערי הרב מאוד יכריעו. ואני עדיין לא מחלילה שהוא זכאי או לא זכאי, אני רק אומר את הטעמים שהוא כן נשאר בכלא. וואו, איזה עצוב. כן. איזה עצוב. זו דעתי. איזה עצוב. הבעיה עם התיק הזה... כלומר, היכולת של המערכת להודות בטעויות שלה. כן. חד משמעית. כן. הבעיה עם התיק הזה בין ש... אי אפשר להשאיר את זה פתוח. זאת אומרת, אם אין מישהו במקומו, הוא יישב. כן. זאת אומרת, בגלל מה שאתם אומרים עכשיו, בגלל היכולת של הפרקליטות להוטות בטעות. גם אם יבוא מישהו אחר, תמיד יהיה את הספק שזה רומן זדורוב. זה הרי ספק סביר הדדי תמיד יהיה. לא ייגמר. זה לא ייגמר. איזה תיק עצוב, כן, איזה כן. תיק כן. עצוב. מה שעצוב בעיקר זה מה שקורה עם המשפחה שלה. בוודאי. כלומר, אתה מבין שזה שאלה... כן, כמובן, אתה יודע, לא התייחסנו לתאירדה כמובן, אבל כן, אנחנו מדברים משפטית. תגידו, מה יקרה עכשיו? משתחרר, הבנתי. רוזנשטיין? השתחרר כבר. השתחרר רוזנשטיין? כן, כן. השתחרר רוזנשטיין? אפרופו, קראת את החלטת ועדת השחרורים בעניינו של רוזנשטיין, הם אמרו שהוא עבר תהליך מדהים, והוא עייף כבר מעולם בפשע, ועבר שיקום מדהים, ו... בוא נראה, אתה יודע, זו הייתה התרשמות של הגורמים הטיפולים. אבל השתחרר רוזנשטיין, שלא הייתי מעודכן, דומרני אמור להשתחרר, ובני שלום, בני שלומו. כאילו, מה העניינים? תשמע, אני חייב לומר לך שלדעתי... לא, הכל טוב, כאילו, אם הם צריכים להשתחרר, שישתחררו, אבל מה יקרה עכשיו בחוץ? מדברים פשוט עם עומר אפרת